דודו, אתה יכול להראות לי איך עובד הדבר הזה שנקרא טוטלוס? אתה רוצה לקבל שוק הלם או אתה רוצה להיות בטראומה? בוא נתחיל מהעדינות. יאללה, בוא לדרך. פה זה אביזרים, סבלים וארגזים לכל האופנועים, לכל הקטנועים. כידונים לכל הדגמי קוואסקי, הונדה ויאמה. רדיאטורים לכל האופנועים. בוא. סוויצ'ים לכל הקטנועים, לכל האופנועים. סט מנעולים. קצת לוחות שעונים. בוא, יש לנו עוד הרבה. הבאת ממיה? למה יש לנו הרבה ללכת ברגל? אני כבר מתחיל להתנשף. כל זה ג'אנטים חדשים. לכל ה-CBR'ים, ליאמה, לקוואסקי. ג'אנטים חדשים מקוריים. אגזוזים לכל האופנועים, לכל הקטנועים. משקפים לכל האופנועים ולכל הקטנועים. רגע, ודודו, מה זה השורה הזאת? אופנועים שהגיעו לפירוק. יש לך פה עוד קצת אופנועים לפירוק. כל מה שאתה רואה פה מופיע במלאי ובאתר של totalos.com דרך ההגנה 3 תל אביב.